פרשת אחרי מות. וידבר אדוני אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני אדוני, וימותו ויאמר אדוני אל משה דבר אל אהרון אחיך ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת אל פני הכפורת אשר על אהרון ולא ימות כי בענן יראה על הכפורת. בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר בן בקר לחטאת ואיל לעולה כתונת בד קודש ילבש ומכנס בד יהיו על בשרו ובאבנת בד יחגור ובצנפת בד יצנוף בגדי קודש הם ורחץ במים את בשרו ולבשם. ומאת עדת בני ישראל לקח שני שעירי עזים לחטאת ועיל אחד לעולה והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו ולקח את שני השעירים והעמיד אותם לפני אדוני פתח אוהל מועד ונתן אהרון על שני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל, והקריב אהרון את השעיר אשר עלה עליו הגורל לאדוני ועשהו חטאת והשעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל יעמוד חי לפני אדוני לכפר עליו לשלח אותו לעזאזל המדבר. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר בעדו ובעד ביתו ושחט את פר החטאת אשר לו ולקח מלוא המחתה גחלש מעל המזבח מלפני אדוני ומלוא חופניו כתורת סמים דקה והביא מבית לפרוכת ונתן את הקטורת על האש לפני אדוני וכיסה ענן הקטורת את הכפורת אשר על העדות ולא ימות. ולקח מדם הפר ועיזה ואצבעו על פני הכפורת קדמה ולפני הכפורת יזה 7 פעמים מן הדם באצבעו ושחט את שעיר החטאת אשר לעם והביא את דמו אל מבית לפרוכת ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת וכיפר על הקודש מטומאות בני ישראל מפשעיהם לכל חטאותם וכן יעשה לאוהל מועד השוכן איתם בתוך טומאותם וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש עד צאתו וכיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל קהל ישראל. ויצא אל המזבח אשר לפני אדוני וכיפר עליו ולקח מדם הפר ומדם השעיר ונתן על קרנות המזבח סביב ויזה עליו מן הדם באצבעו 7 פעמים וטהרו וקידשו מטומאות בני ישראל וכילה מכפר את הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח והקריב את השעיר החיים ושמח אהרון את שתי ידיו על ראש השעיר החי והתוודע עליו את כל עוונות בני ישראל ואת כל פשעיהם לכל חטאותם ונתן אותם על ראש השעיר ושילח ביד שייטי המדברה ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה ושילח את השעיר במדבר. ובא אהרון אל אוהל מועד ופשט את בגדי הבד אשר לבש בבואו אל הקודש והניחם שם ורחץ את בשרו במים במקום קדוש ולבש את בגדיו ויצא ועשה את עולתו ואת עולתם וכיפר בעדו ובעד העם. ואת חלב החטאת יקטיר המזבח והמשלח את השעיר לעזאזל יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים ואחרי כן יבוא אל המחנה ואת פר החטאת ואת שעיר החטאת
אשר הובא את דמם לכפר בקודש יוציא אל מחוץ למחנה ושרף הובא אש את אורותם ואת בשרם ואת פרשם והשורף אותם יכבס בגדיו ורחץ את בשרו במים ואחר כן יבוא אל המחנה והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי בעשור לחודש תענו את נפשותיכם וכל מלאכה לא תעשו האזרח והגר הגר בתוככם כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תטהרו שבת שבתון היא לכם ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם וכיפר הכהן אשר ימשח אותו ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו ולבש את בגדי הבד בגדי הקודש וכיפר את מקדש הקודש ואת אוהל מועד ואת המזבח יכפר ועל הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר והייתה זאת לכם לחוקת עולם לכפר על בני ישראל מכל חטאותם אחת בשנה ויעש כאשר ציווה אדוני את משה וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל אהרון ואל בניו ואל כל בני ישראל ואמרת עליהם זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור איש איש מבית ישראל אשר ישחט שור או חסב או עז במחנה או אשר ישחט מחוץ למחנה ואל פתח אוהל מועד לא הביאו להקריב קורבן לאדוני לפני משכן אדוני דם יחשב לאיש ההוא דם שפך ונחרט האיש ההוא מקרב עמו למען אשר יביאו בני ישראל את זבחיהם אשר הם זובחים על פני השדה והביאום לאדוני אל פתח אוהל מועד אל הכהן ויזבחו זבחי של עמים לאדוני אותם וזרק הכהן את הדם על מזבח אדוני פתח אוהל מועד ויקטיר החלב לריח ניחוח לאדוני ולא יזבחו עוד את זבחיהם לשעירים אשר הם זונים אחריהם חוקת עולם תהיה זאת להם לדורותם ועליהם תאמר איש איש מבית ישראל ומן הגר אשר יגור בתוכם אשר יעלה עולה או זבח ואל פתח אוהל מועד לא הביאנו לעשות אותו לאדוני ונחרט האיש ההוא מעמיו ואיש איש מבית ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יאכל כל דם ונתתי פניי בנפש האוכלת את הדם והכרתתי אותה מקרב עמה כי נפש הבשר בדם היא ואני נתתי לכם על המזבח לכפר על נפשותיכם כי אדם הוא בנפש יכפר על כן אמרתי לבני ישראל כל נפש מגם לא תאכל דם והגר הגר בתוככם לא יאכל דם ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יצוד צד חיה עוף אשר יאכל ושפך את דמו וכיסהו בעפר כי נפש כל בשר דמו ונפשו הוא בא אומר לבני ישראל דם כל בשר לא תאכלו כי נפש כל בשר דמו היא כל אוכלה וכרת וכל נפש אשר תאכל נבלה וטרפה באזרח ובגר וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב וטהר ואם לא יכבס ובשרו לא ירחץ ונשא עוונו וידבר אדוני אל משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אני
אדוני אלוהיכם כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שם לא תעשו, בחוקותיהם לא תלכו, את משפטי תעשו ואת חוקותי תשמרו ללכת בהם, אני אדוני אלוהיכם. ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, אני אדוני. איש איש של כל שאר בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני אדוני. ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה, אמך היא לא תגלה, ערוות אשת אביך לא תגלה, ערוות אביך היא, ערוות אחותך בת אביך ובת אמך, מולדת בית או מולדת חוץ לא תגלה, ערוותן, ערוות בת בנך ובת ביתך לא תגלה, ערוותן כי ערוותך הנה, ערוות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא לא תגלה, ערוות אחות אביך לא תגלה, שאר אביך היא, ערוות אחות אמך לא תגלה, כי שאר אמך היא, ערוות אחי אביך לא תגלה, אל אשתו לא תקרב דודתך היא, ערוות כלתך לא תגלה, אשת בנך היא לא תגלה, ערוות אשת אחיך לא תגלה, ערוות אחיך היא, ערוות אישה וביתה לא תגלה, את בת בנה ואת בת ביתה לא תיקח לגלות, ערוותה שערהן זימה היא, ואישה אל אחותה לא תיקח לצרור לגלות, ערוותה עליה בחייה, ואל אישה בנידת טומאתה לא תקרב לגלות, ערוותה. ואל אשת עמיתך לא תיתן שכבתך לזרע לטומאה בה, ומזרעך לא תיתן להעביר למולך, ולא תחלל את שם אלוהיך, אני אדוני. ואת זכר לא תשכב משכבי אישה תועבה היא, ובכל בהמה לא תיתן שכבתך לטומאה בה, ואישה לא תעמוד לפני בהמה לרבעה, תבל הוא, אל תטמאו בכל אלה, כי בכל אלה נטמאו הגויים אשר אני משלח מפניכם. ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה, ותקיא הארץ את יושביה, ושמרתם אתם את חוקותי ואת משפטי, ולא תעשו מכל התועבות האלה האזרח והגר הגר בתורכם, כי את כל התועבות האלה עשו אנשי הארץ אשר לפניכם, ותטמא הארץ ולא תקיא הארץ אתכם בטמאכם אותה, כאשר קאה את הגוי אשר לפניכם, כי כל אשר יעשה מכל התועבות האלה ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם. ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני אדוני אלוהיכם.